ארבל בעוד סרטון חדש, והיום אנחנו הולכים לשחק בזה, וההורים הולכים לשמור עליי. בחרתי להיות ילד, כי זה הכי מאתגר. אז בואו נתחיל. אוקיי, זה השורה של הילדים כאן. היי, אתה מבוגר, היי, כאילו אבא שלי. איזה חוצפה אתה מתנהג, בחוצפה. הוא מתנהג בחוצפה, כאילו הוא אבא שלי. אבל הוא מאוד, תכלס הוא מאוד דומה לי. שלא, תבינו, נכון? אוקיי, אז המשחק הוא כזה. יש מפלצות ואנחנו צריכים להרוג אותם שחודרים לבית שלנו. חושב, והבוס, קצת ראיתי סרטונים על זה, אז גם אני משחק. והבוס הוא כזה, אתם עוד. נו, איפה כבר הבית שלנו? אני ילד. אנחנו עוברים לבית. או שזה לא המשחק הזה? אני לא מכירה. ומה קורה, אחי? מה קורה? אני אח שלך, נכון? אפילו לא יודע, משחק עם הטלפון לעצמו. לא יודע לקרוא אנגלית, זורם עם משהו. לקחתי תפוח, יש לי שתי תפוח. מי לחד? איזה אבאלה! המסכה הזאת יורדת דם! אבאלה! זה מפחיד. אוקיי, זה לא המשחק. מה קיצור בנדם? זה לא המשחק כמו שחשבתי שזה, אבל מה קיצור? למה יש מוזיקה כזאת מלחיצה? אוקיי, נו, עלו כבר. היי! בלי! אין לי כלום! הוא נלחם בי! ילדים, תיזהרו! אוקיי, זה מה שחשבתי שזה. מצאתי כסף. לקחתי. איזה מגזרות מערפנו. נראה לי שזה זה טוב. כן, כבר לקחתי את זה. אבאלה! נו, גם אני רוצה. גם לי יש נשק. עכשיו אני יכול לעלות למעלה. להילחם.
להרוג אותי. אוקיי. מה זה השטות הזאתי? חלותי! את נהרגת! זוזי משם! עכשיו! נו! הם מביאים עלינו את כל הצבא שלהם, אחותי! מה קורה לך? אני בורח! הוא לא יכול להילחם אם אנחנו מחוץ לזירה הזאת. ולהרגנו להם תכלס. אוקיי. אני לא מבין. 6. קחי! זה חדש. Breaking news. I repeat, breaking news. אבל הם פורצים לו בתים. Scary Larry's body has gone missing after his defeat. Now a few weeks later there has been a break-in at our secret evil base by a group of intruders. They look weak and should be easy to beat. We are preparing 3 waves of backup to defeat them אוקיי, once and כמו for all. שהבנתי, אני The חושב first wave שהם of פורצים backup is לבתים. leaving now. Our new leader is Scary Mary. לא, She's meaner, more evil, חשבתי and will שזה put על a stop to קוסם, the לא על intruders. קוסמים. מלחיץ. צריך לדעת להתחזק. אוקיי. מה זה? הם הסתכלו לנו על זה. תסגרו את הדלתות. חברים. מי נתן לכם חבר'ה? פרצו אלינו. יואו! לא מאמין לכם. מתתי. אתם צוחקים עליי? אתם צוחקים עליי. אני עושה עכשיו משחק חדש. לא אכפת לי מה אני עושה משחק חדש. אני הולך להיות ילד קטן עם מחמוד. מה קורה? אני אוהב לבנות המון. What? אני ראיתי את זה. מה קורה? אני לא יכול ללכת לאדם הסינית. מה? אני רציתי ללכת רק לאדם הסינית. עכשיו... אני לא בדיוק דומה לו. מה זה הסקין הזה? הוא ישמע צבא, מי זה? אבל מי שקפץ עכשיו הנה הוא. אתה לא היית איתנו. איזה כיף, כל הכיסאות בערך מלאים. לא, הם לא. זה רק כיסא אחד.